אני בדרך אליכם עם קשיש שנפל. נפילות קשישים היא בעיה עולמית חמורה. אחד מכל שלושה אנשים בני 65 ומעלה נופל לפחות פעם אחת בשנה. ובגיל 80 ומעלה, אחד מכל שני אנשים. אפליקציית מלבט הום שפותחה על ידי אנשי מקצוע שיקומיים מעמותת מלבט, מסייעת במניעת נפילות ובשמירה על הבטיחות האישית של קשישים בביתם. האפליקציה זמינה להורדה בחינם ומיועדת לבני משפחה, ילדים, נכדים, מתנדבים ובני נוער, צוותים מקצועיים ומטפלים. אפליקציית מלבט הום פשוטה לשימוש. ניתן לבדוק באמצעותה במקביל בתים של קשישים שונים, ניתן לקיים את הבדיקות באופן הדרגתי ולשמור את כל המידע בטלפון או במחשב. בכל פעם ניתן להיכנס ולבחור את האזור שאותו רוצים לבדוק, חדר בתוך בית הקשיש או אזור בסביבתו הקרובה. על המסך מופיעה סדרה של הסברים מה צריך לבדוק באותו האזור. המשתמש צריך לסמן האם זה בסדר, בטיחותי, בסדר באופן חלקי או לא, עלול לסכן את הקשיש. בסיום בדיקת האזור, הבודק מקבל באופן אוטומטי דין וחשבון סיכום מותאם אישית. הדין וחשבון כולל הסבר מפורט מה צריך לעשות כדי לטפל בכל אחד מהממצאים שעלולים לסכן את הקשיש. בנוסף, מופיע מד המסמן את אחוז הליקויים שנמצאו באזור שנבדק. הדין וחשבון נשלח אל המשתמש גם במייל וניתן לשתף אותו עם בני המשפחה או מטפלים נוספים. במידה ויש צורך להצטייד באביזר עזר, ניתן לאתר בקלות את כל החנויות שבהן ניתן להשיגו, כולל איתור חנויות שנמצאות בקרבת מקום. בישראל חיים יותר מ-830 אלף קשישים. בואו נשמור עליהם ביחד. הורידו עכשיו את אפליקציית מלבט הום ועזרו למנוע את הנפילה הבאה.